רבנו הקדוש בתורה רשמם בליקוטי מורן אומר לנו, כל ההשפעות וכל הדברים הם באים רק מהצדיק. כל ההשפעות וכל הדברים הם באים רק מהצדיק האמת. ועל כן כשמקורב לצדיק האמת, יוכל לקבל בקל את מה שצריך לו, הן השירות או בנים. אבל כשהוא רחוק מהצדיק, אזי בא לו בקושי גדול. כי כל אחד מקבל השירות או בנים לפי המזל שלו, והמזל מקבל השפעה מהצדיק, כי משם באים כל ההשפעות. ועל כן כשהוא רחוק מהצדיק, אזי המזל צריך לעשות לו כוח גדול כדי לקבל ההשפעה מהצדיק, מחמת שהוא רחוק ממנו. רבנו מגלה לנו כאן על החשיבות של התקשרות והתקרבות לצדיקים, וכשרבנו אומר להיות מקורב לצדיק האמת, אז זה לא הכוונה לעבור לגור באומן. הכוונה היא להיות מחובר אליו מבחינה רוחנית, להידמות אליו, להתחבר אליו, לנקודות שלו, לשכל שלו, לדעת שלו. כמו שכתוב, אילו ידעתיו, הייתיו. כשאתה יודע דבר מסוים, אתה הופך להיות כמו הדבר הזה. אם אתה לומד איזושהי אומנות מסוימת, אז אתה נהיה אומן. למדת לצייר, שואלים אותך מה אתה המקצוע שלך, אתה אומר, אני צייר. למדת לכתוב, למדת להיות סופר, שואלים אותך לכתוב ספרים, שואלים אותך מה אתה עושה, אתה אומר, אני סופר. כל דבר, אתה הופך להיות, הופכת להיות המהות שלך. אם אתה לומד תורה, אתה הופך להיות אברך. אם אתה סתם יושב בבית מדרש, אז אתה הופך להיות בטלן. כל דבר, לפי העשייה שלך, כתוב בגמרא שצריך 10 בטלנים בכל עיר, זה אחרת אין קיום לעיר. חייבים 10 בטלנים, לפחות 10 בטלנים. יצאנו ידי חובה מזמן, אין מה לדאוג. הגמרא מכנה בטלנים את אלה שהם בטלים מכל עסקי העולם הזה, ושהם מבטלים את עצמם להשם יתברך. כאלה 10 בטלנים צריך בכל עיר. לפחות 10 אנשים כאלו. רבנו גם דיבר מהעניין הזה שהתלמידים האמיתיים הם מפקירים את עצמם מהעולם הזה, ומשליחים את עצמם על השם יתברך בכל לבבם, בכל נפשם, בכל מאודם. רבנו אמר, ואני בכלל לא קורא לזה הפקרות. אצל העולם זה נקרא הפקרות, שרואים שבן אדם חוזר בתשובה, אני, ההורים שלי יצאו מהכלים, אבא שלי ממש איבד את דעתו מהמקרים, מהדברים האלה שהוא ראה. מה אתה עושה? איך אתה תחיה? ואיך תתפרנסו? ומה תעשו? ואתה אומר לה, השם יעזור, ואתה מאמין בזה. אם אתה סתם דומיין, ואתה יושב כמו תפיל על החברה, תפיל על ההורים, תפיל על אני לא יודע מה, זה ודאי שיש בזה טעם לפגם. אבל אם אתה באמת הולך לשם, ומתפלל, וצועק לשם, וזועק לשם, באמת, אתה בוטח בשם, חסד יסובבנו. אז זה לא, בכלל זה לא הפקרות. אין כאן בכלל שום שייכות להפקרות בכלל. כי אדרבה, זה הביטחון היחיד שהוא אמיתי, ביטחון היחיד שהוא יציב, זה הביטחון בשם. איך אתה יכול לבטוח בבן אדם? אפילו בן אדם הכי טוב, בן אדם הכי נחמד, הכי נדיב, הכי... הוא יכול להתקע במעלית, יכול לא להצליח להתניע את האוטו, הוא קבע איתך ממש לעזור לך, הוא רוצה, הוא התחייב, הוא רוצה, הוא הכל, מושלם. לא עלינו, שבר את הרגל. מה תעשה? מה זה עוזר לך שהוא נחמד ושהוא נדיב ושהוא הכל? הוא בידיים של הבורא. אז לכן אתה לא יכול לתלות תקוות בכל דבר שהוא פרי. אתה צריך לתלות רק בדבר שהוא שורש, בדבר שהוא העץ, הוא מונח בשורשים שלו, זה היציבות שלו. אתה לא יכול להגיד, לא, אני כבר תופס פה באיזה ענף, ממש חזק, ענף רציני. שטויות, כל ענף יכול להישבר. אם אתה לא בעצמך נטוע בקרקע, רגליים בקרקע, ראש ממש מחובר, וכל כולך מחובר, מקורקע, דרך היסודות האמיתיים, מקושר לצדיקים אמיתיים, קדושים ונוראים, אז אין תקווה, אין תקווה. בא הרוח והופכתו על פניו, תוך שנייה מגיע איזה רוח, עוקרת אותך. למה? כי אתה אין לך שורשים. דיברנו על הנושא הזה הרבה פעמים, אבל חשוב לדבר על זה שוב. כתוב שהקדוש ברוך הוא בקע את ים סוף בפני 3 אנשים. ל3 אנשים היה את הזכות שים סוף יקרה בשבילם. אחד זה משה רבנו, שכתוב בוקע ים לפני משה. השני זה יוסף הצדיק, שכתוב הים ראה וינוס, ולימדו אותנו רבותינו, רשי הקדוש, שזה ארונו של יוסף, שהים ראה את ארונו של יוסף, ורבנו מסביר את הוינוס של יוסף, שיוסף נס על נפשו ועמד בניסיון הגדול הזה של הניאוף, ועכשיו הים ראה אותו ונבהל מפניו, אז בזכות יוסף, בזכות ארונו של יוסף, קדושתו של יוסף, הים נבקע לנו,
והשלישי זה מה שהמדרש מספר לנו על נחשון בן עמינדב, שנחשון בן עמינדב קפץ לתוך הים ופשוט התחיל ללכת לתוך המים, ועד שהגיעו המים ממש עד לפה שלו והתחיל כבר להשתעל ולחנק מהמים, אז רק אז בורא עולם פתח את הים. אז אנחנו רואים שיש שלוש בחינות בעניין הזה של בקיעת ים סוף. מה זה השלוש בחינות האלה? השלוש בחינות האלה, על משה רבנו כתוב איש, והאיש משה עניו, ועל יוסף הקדוש כתוב גם כן יוסף איש מצליח. אז יש לנו שני אנשים, איש משה ואיש שזה יוסף. עכשיו אנחנו מחפשים איש שלישי, אצל נחשון בן עמינדב לא כתוב איש. אז מה עושים? הלכה הסברה? לא הלכה הסברה. למה? כי כתוב במקום שאין איש, השתדל להיות איש. אז זה נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב לא היה שם אף אחד בשבילו. הוא עמד במציאות כזאת שאיפה משה? על ההר. ואיפה יוסף? בארון. ואיפה עם ישראל? בגיהנום. אז מה הוא עכשיו עושה? אין איש. אז הוא השתדל להיות איש. זה האיש, זה נחשון בן עמינדב. זה האיש השלישי. זה נחשון בן עמינדב. והוא נכנס פנימה לתוך הים. כל בן אדם בשביל לבקוע את הים סוף שלו צריך שיהיה לו את שלושת הבחינות האלה. באותו הדור משה רבנו היה צדיק החי. הוא היה רב שלהם. כל אחד צריך שיהיה לו רב. הוא הולך אליו, הוא מתקשר אליו, הוא בא, הוא שומע שיעורים ממנו, הוא מתחזק איתו. צריך שיהיה לך אמונת חכמים, שיהיה לך רב פוסק, שאתה יכול לגשת אליו, שיברר לך כל הלכה. חייב בן אדם כדי לבקוע את ים סוף, שיהיה לו רב, שיהיה לו מנהיג, שיהיה לו מישהו שעוזר לו להדריך אותו ולכוון אותו בחיים. בשאלות, הרב מה אני עושה בשלום בית, הרב מה אני עושה פה, מצוין. חייב שיהיה לך בחינה של משה בדור. חייב גם שיהיה לך בחינה של יוסף. יוסף זה הצדיק שנפטר. מדברים על ארונו של יוסף, שיוסף כבר נפטר. יוסף היה לנו ציווי להעלות את העצמות שלו חזרה לארץ הקודש, לקחנו את יוסף איתנו והתפללנו עליו, והתפלל עלינו. הכוח הזה שלנו של להתחבר עם הצדיק, שבזכותו אנחנו מאמינים שאנחנו יוצאים ממצרים, בחיבור שלנו איתו, אנחנו זוכים לזכות אבות, אנחנו זוכים להתקשרות לצדיקים נפלאים שכבר עזבו את העולם האלה. זה נקרא דרי מעלה. כל אחד יש לו את החיבור הזה, גם כן חייב שיהיה לו. אם זה בדרך החסידות, אז הוא צריך להיות מקושר לרבי נחמן מברסלב, לאדמו"ר מחב"ד, לכל אחד מהצדיקים שהוא מרגיש שהוא מחובר אליהם. חסידים מקרלין, יש רבי אהרון הגדול מקרלין, כל החסידים מתקשרים אצל הבעל שם טוב הקדוש וכולי. ואם זה על דרך המסורה, ואם זה על ידי עוד צדיקים גדולי עולם, הגאון מווילנה וכולי, ואנשים שספרדים, הבבא סאלי וכולי, אז יש לך את היסודות שלך, שאתה מאמין באבות ובגדולי הצדיקים שנפטרו מהעולם, אתה חייב שתהיה לך את הבחינה הזאת כדי שיבקע לך ים סוף. חייב להיות מקושר במסורת לצדיקים שנפטרו מהעולם, שתהיה לך מה שנקרא סייעתא דשמיא, עזרה משמיים. מצדיקים שכבר עלו לשמיים. הבחינה השלישית שחייב להיות לאדם זה במקום שאין איש, ישתדל להיות איש. לפעמים אתה יכול לצעוק רבי נחמן, רבי נחמן, ואין קול ואין עונה. ואז להתקשר הרב ארוש, הרב ארוש, והוא לא עונה לך בטלפון. ואתה יכול להגיד כל דבר ולא יהיה לך מענה. אז במקום הזה אתה עדיין חייב לדעת לפסוק הלכה. ואפילו אם אתה לא יודע, אתה צריך להשתדל להיות איש. ואם אשתך עכשיו בערב שבת, 5 דקות לפני כיסת שבת, שואלת אותך, מותר לי לשים את הסיר, אסור לי לשים את השיר, על הפלטה, ליד הפלטה, אם מותר לחסות, לא, ואתה לא יודע את ההלכה, אפילו אם אתה לא יודע באמת את ההלכה, אתה חייב להשתדל להיות איש. אף אחד לא יענה לך בטלפון. וגם אם תצעק, השם לא יושיע אותך עכשיו. יש מקום שבו אתה צריך להושיע את עצמך. יש מקום שבו אתה צריך להשתדל להיות איש, ואתה חייב לפסוק. ואפילו אם פסקת טעות, אין בזה שום חשיבות. זה לא משנה, זה לא מעניין. אתה צריך להשתדל להיות איש. אתה צריך להגיד לה, אשתי, נראה לי שזה בסדר, זה בסדר. תשמחי עליי, זה בסדר. אפילו אם טעית, לך השדה תעשה תשובה. אפילו אם טעית, אז טעית, אז מה? לפחות לא הרסת לה את השבת. אני לא יודע, עכשיו את שואלת אותי, אתה מחריב את השבת. אתה מחריב את השבת. אתה מסלק את השכינה מהבית עכשיו, אתה עומד בניסיון.
תבכה לשם, תצעק לשם, תגיד לו, השם, תציל אותי מחילול שבת. תציל אותי מחילול שבת. גש, תקבל החלטה ותעמוד מאחורי ההחלטה הזאת, תשים את הסיר על הפלטה, אל תשים את הסיר על הפלטה, תהיה איש. תשתדל להיות איש. ואם טעית, ואם לא טעית, זה בכלל לא משנה. תשובה אתה חייב לעשות ממילא. כי העובדה היא שלא ידעת מה לעשות. אז תשובה על זה שלא למדת מספיק קרוא את ההלכה, אתה ודאי חייב לעשות. גם אם בסוף הצלחת, גם אם בסוף לא הצלחת, זה לא משנה, זה לא חשוב. מה שחשוב זה שאתה תשרה בבית שלך ביטחון, ושבמקום שאין איש, תשתדל להיות איש, ושתעמוד ותגיד, זו הדרך. אשתך אומרת, אבל מה נעשה? אני אתקשר לרב. היא לא התחתנה עם הרב שלך, היא התחתנה איתך. היא לא רוצה כל הזמן לשמוע, לא, אני אתפלל על זה אצל רבנו. היא לא רוצה, היא התחתנה עם גבר, היא רוצה גבר. היא רוצה שאתה תגיד לגברת, אנחנו עושים כך וכך. זה מה שאתה רציבתה. אנחנו הולכים בדרך הצדיקים. וגם נתפלל על זה. היא רוצה לדעת שאתה יודע מה אתה עושה. אם אתה לא יודע מה אתה עושה, ועכשיו אתה מתקשר לרב, ואתה הולך עוד להתפלל על זה, מה היא תעשה בינתיים, מסכנה? אין לה יציבות, אין לה ביטחון, אין לה חיים. היא צריכה לדעת, אני יודעת שיש לי על מי לסמוך. יש לי בעל שהוא הולך בדרך ישרה, שהוא קובע עיתים לתורה, שהוא מתפלל על הדברים שלו, שיש לו רב, שיש לו דרך, והוא בעצמו יודע להחליט ויודע לקבוע. ואם אתה לא יודע ואתה מפחד, מצוין, לך תצעק על זה לשם. לך תבכה על זה לשם. לך אפילו לפסיכולוג, לא משנה מה, תעבוד על עצמך עד שתגיע לרפואת הנפש, שתצליח להיות איש. אל תיתן לפחדים ולדאגות וללחצים להכניע אותך. לא, אני חייב לשאול את הרב. לא, אני חייב לשאול את הרב. לא, אתה לא יכול לשאול את הרב. עוד 5 דקות מחסד שבת. צריך להדליק פה נרות בבית הזה. צריך להתחיל לזמר זמירות פה בבית הזה. צריך לסיים לעשות דברים חשובים פה בבית הזה. צריך להחליט מה עושים עם החיים. ובורא עולם מעמיד אותך בניסיונות האלה, ובורא עולם רוצה שאתה תצליח גם בניסיונות האלה. והים נבקע גם לבן אדם כזה כמו נחשון בן עמינדב, שלא לא שמענו עליו שהיה לא גדול כמשה ולא גדול כיוסף, פשוט היה נחשון בן עמינדב. היה נחשון בן עמינדב. הוא פשוט ראה שאין איש, אז הוא השתדל להיות איש. והנחשון בן עמינדב הזה זה אתה ואתה ואתה ואת ואת ואת, וכל אחד ואחד מאיתנו יכול לזכות שהים יבקע גם בשבילו. אם אתה חושב שהים נבקע רק בשביל משה, אתה טועה. רק בשביל יוסף, אתה טועה טעות מרה. גם בשביל בן אדם שבמקום שאין איש משתדל להיות איש, גם בשבילו הים יבקע. אתה צריך להאמין באמונה שלמה שבורא עולם רוצה ומוכן לבקוע את הים סוף בשבילך. תעמוד מול ים סוף, תסתכל איזה גדול הוא, איזה עצום הוא, איזה שלם הוא, איזה כבד הוא, איזה מונח הוא, איזה ים של דגים שוחים בו, ותגיד כמה זה בלתי אפשרי שזה ייפתח. אתה צריך להאמין באמונה שלמה, שאם אתה צריך לעבור כאן, בורא עולם יפתח בשבילך את הים. ואם אין לך אמונה כזאת כשאתה עומד מול ים סוף, אז האמונה שלך חסרה. אמונה שלך חסרה. ואם אמונה שלך חסרה, אז אתה גם לא יכול להשפיע אמונה לאשתך. אתה לא יכול גם להשפיע אמונה לילדים שלך. שהבית שלך יהיה בית נאמן, בשביל זה אתה צריך להיות עבד נאמן. אתה צריך להאמין בעצמך. להאמין בעצמך, הכוונה להאמין שהשם אוהב אותך אהבת עולם אהבתיך. ברור עולם אוהב אותך אהבת עולם. אהבת עולם זה אהבה נצחית, זה אהבה אינסופית. אם אתה כל יום מברך את הברכה הזאת, אהבת עולם אהבתיך, ואתה עדיין כופר בדבר הזה, שאתה לא מאמין שברור עולם אוהב אותך אהבה אינסופית, אהבה שהיא לא נמצאת בשום גבולות, לא של זמן, ולא גבולות של כסף, ולא גבולות של כוח, ולא גבולות של דעת, ולא גבולות של כלום. שום מגבלות, מעל המקום, מעל הזמן הוא אוהב אותך. אהבה נצחית, אהבה רבה, אהבת עולם. אהבה אינסופית. פירוש המילה אהבה רבה זה לא אהבה גדולה. אהבה רבה זה אהבה שמתרבט, זה אהבה שגדולה, שגדלה. זה אהבה רבה, שהיא פרה ורבה, שהיא מתרבית, אהבה שהיא כל הזמן הולכת ומתעצמת. כמו שנולד לך תינוק, אז אתה אוהב אותו. אחרי שנה אתה אוהב אותו יותר. אחרי שנתיים אתה כבר מטורף עליו. אחרי 3 שנים כבר אין לך שום דבר יותר גדול מזה. אחרי שהוא בן 10 אתה כבר... אהבה היא רק הולכת וגדלה. אהבה היא לא הולכת ומתמעטת. אהבה רוחנית זה אהבה שמתפשטת. אהבה אמיתית זה רק דבר שהולך וגדל, ומכל הצלחה ומכל התחברות יש לכם עוד חוויות ביחד, ועוד ניסיון חיים ביחד, ועוד אתם אוהבים אחד את השני.
זה אהבה עם השם. להתענג בתענוגים כל הזמן, מתאהבים יותר ויותר, ורואים אחד את השני יותר, ומכירים אחד את השני יותר, ואתה אותו והוא אותך. אז אהבה עם השם היא רק הולכת וגדלה, אז עד רבה, אם היו לי כאלה ניסים עד היום, מסתם מקדימה יש מחכים לי ניסים פי אלפים יותר עצומים, פי רבבות יותר גדולים. צריך להאמין בנקודה הזאת, בעולם אוהב אותי. לזכות לדברים האלה חייבים שיהיה לנו התקשרות לצדיקים, כמו שרבנו אומר. כי כל ההשפעות וכל הדברים הטובים באים רק מהצדיק. גם האמונה הזאת בעצמנו מגיעה מהצדיק. כי הצדיקים האמיתיים הם מלמדים אותנו להאמין בעצמנו. כי אברהם אבינו עמד בניסיונות קשים והוא האמין בעצמו. אז אנחנו מסתכלים עליו ואומרים, בוא הנה, זה עבד, זה פעל. יצחק אבינו עמד בניסיונות לא יותר קלים, לא יותר פשוטים. אבל הוא עמד בהם, אז זה הוא זכה. אז אני מסתכל עליו, ואני אומר, שמה, מה, הנה, זה הדרך. זה הדרך. ואז הצדיק השלישי, והרביעי, והחמישי, אתה לומד מהניסיון שלהם. איזהו חכם, הלומד מכל אדם. אתה מחכים. אתה לומד מבני אדם. אתה לומד מאנשים קדושים, מאנשים טהורים, שהם בטחו בבורא, והבורא עזר להם. לא כי הם יהיו קדושים, הבורא עולם עזר להם. בורא עולם עזר להם, אז הם נהיו קדושים. אדם לא יכול להיות קדוש, הוא לא, בורא עולם צריך לקדש אותו. מי מקדש אתכם? אביכם שבשמיים. לא נולד קדוש. אתה נולד עם יכולות להתקדש, אתה נולד עם פוטנציאל בקדושה, אתה נולד שיש לך את האפשרות לזכות לקדושה. לא נולד קדוש. אתה לא מתפקד, איזה מין קדושה יכולה להיות עליך? אתה לא עושה כלום. קדושה זה תוצאה של מעשים, תוצאה של פרישות. מה, תינוק פרוש ממשהו? לא פרוש מכלום, חובר להכל. הוא בכל התאוות נמצא תינוק. הוא רעב, הוא צמא, הוא עצבני, הוא הכל לא יעובר עליו. הקדושה זה דבר שנרכש עם המסירות נפש, עם המאמץ, עם ההשתדלות. את הקדושה הזאת אנחנו יכולים לזכות, להשיג בעצמנו, על ידי התקשרות לצדיקים אמיתיים שבדור הזה, ולקדושים אשר בארץ המה, ולהאמין בכוח של עצמו. שרבנו פותח את הליקוטי מוהר"ן בשיר נעים, שיר נפלא שרבנו כותב ומספר לנו, מסביר לנו שכל החולשה של הבן אדם נובעת רק מזה שאין יודע מכוחו. רבנו אומר חזק ונתחזק ואל תהיה כפיל הגדול וכגמל, אפילו כשמושכהו בחותמו העכבר לא יבעט בו. עכבר קטן מושך פיל מהאף, מושך גמל מהאף. למה? וכל זה מחמת שטות, שאין יודע מכוחו. שלא יודע, בפיל, מושכים אותו, הוא לא חושב, רגע, מה, בכלל, זה לא מתאים לי ללכת לשם. לא, הוא מושכים אותי, אני בא. גמל, אתה תוך שנייה מעיף את העכבר הזה ממך. לא, הוא יש לו ענווה, ביטול, דמיונות, זה לא ביטול. זה שטות, רבנו, מה זה שטות? שאין יודע מכוחו, אתה לא יודע מה אתה יכול להשיג. אבל נפשי הפיקחת וחזקה, אבל רבנו אומר, אבל אני, רבנו, מעיד על עצמו, הנפש שלי פיקחת וחזקה, יודעת מהכוח שלה. ורבנו מגלה לנו, שמחו על כוחי. ואז אתה יכול גם להאמין בעצמך, ולא להיות כמו פיל, ולא להיות כמו גמל, ולא להיות כמו בהמה שכל אחד יכול למשוך אותו באף, להגיד לו, לא, אתה חייב לעשות זה, אתה חייב לעשות זה, אתה חייב לצאת לעבודה, חייב ללמוד 8 שעות, חייב לעשות... גם בקדושה וגם בסתרחה, זה לא משנה. אם מושכים אותך באף שלך, זה כבר שטות. לא משנה לאן מושכים אותך, זה כבר, כבר אתה טיפ, כבר זה שטות שלא יודע מכוחו. אומרים לך, אתה צריך ללמוד 18 שעות, אתה אומר, כן, אני צריך 18 שעות. זה שטות. תבדוק, יש לך כלים ל-18 שעות. צריך לעשות 6 שעות התבודדות. תבדוק, יש כלים. לא, אשתי, אנחנו יוצאים, כל הישיבה, 6 שעות התבודדות. מי ייקח את הילדים? מי יעשה קניות? מי ידאג לכל מה שצריך לדאוג? מי ישלם את החשבונות? אתה יוצא ל-6 שעות? אתה בטוח שבשש שעות האלה אתה תוריד כזה שפע שיחסה על כל החסרונות שיצרת בזה שהלכת לעשות 6 שעות? יצרת חיסרון, אם אתה יודע שאתה יכול למלא אותו, אין בעיה. יש לך כזה ביטחון שאתה חוזר מה6 שעות עם מזוודות של כסף, עם מזוודות של שמחה, מזוודות של עושר, מזוודות של ביטחון, לך ל-60 שנה, תחזור, תרפא את הכל. ככה היה מסופר, על מי זה היה? על רבי אברהם בן רב נחמן? רבי אברהם בן רב נחמן היה צדיק שהיה יוצא כל מוצאי שבת מהבית והולך ועובד את השם כל השבוע. הוא היה חוזר ביום שישי בכניסת שבת.
ואשתו הייתה צורחת עליו, צורחת עליו, איפה היית, איפה היית, לאן הלכת כל השבוע, שרת אותנו בלי לחם ולא בלי אוכל, בלי שתייה, בלי... איפה, מה עשית כל, איפה הוא כל שבוע חוזר בלי כלום, חוזר עם תפילות, מוצאי שבת, כל מוצאי שבת היא הייתה שולחת אותו חזרה גם כן לעבוד את השם. ביום שישי עצבנית, עוד פעם, שאלו אותה, למה במוצאי שבת את דוחפת אותו ללכת בכל, כאילו, יום שישי את עצבנית עליו שהוא נעלם כל השבוע, אז היא אומרת, מהמתיקות והנעימות שהוא משרה בבית בשבת, אני לא יכולה לעצור אותו. הוא עושה כזה טוב בבית, שאני מבינה שהוא צריך לעשות מה שהוא צריך לעשות. אבל אם גם בשבת אתה מגיע וכולך עצבים, ועוד, או, בגללך, אני גם מתבודד, ואני גם לא משוגע. באמת, תאשפז את אשתך המסכנה. שלח אותה המסכנה לאיזה חופשה ביתנים, 3-4 חודשים לנוח. אתה משוגע ואתה משגע את העולם. אתה משוגע גדול ואתה משגע את כולם. אני גם מתבודד ואני גם לומד ואני גם מפיץ וגם את לא שמחה. זה לא חיים, אתה לא נותן לחיים. המצווה ושימח את אשתו מוטלת על הכתפיים שלך, של הבעל. אם אשתך לא שמחה, אתה לא יוצא ידי חובה ומצווה מדאורייתא ושימח את אשתו. והעוסק במצווה פטור ממצווה. כל עוד יש לך את המצווה הזאת שאתה פה פוגע בדיני נפשות, פוגע בשלום של אשתך, בשמחה של אשתך. ויכול מאוד להיות גם שאתה מפר שבועה, אם נשבעת תחת החופה שאתה תשמח את אשתך, אתה גם מפר שבועה. וכך או כך זה מצווה מדאורייתא שאתה מפר, ואין לך שום יותר להפר את המצווה הזאת. ושום תירוצים שבעולם לא יתקלו ולא יתירו לך לצער את אשתך ולשבור לו את הנפש. לא שאתה רוצה להיות צדיק, ולא שאתה רוצה לטוס לאומן, ולא שאתה רוצה לטוס לירח, ולא זה שאתה רוצה ללמוד 8 שעות בכולל, ולא זה שהחברים שלך, ולא זה שאתה מתבייש, ולא זה שאתה מפחד, ולא כל שאר הדברים שאפשר למנות. במחמת כבוד האברכים לא נמנה. אמת היא שאחריות מוטלת עליך לשמח את אשתך, ואם יש לך אישה שאתה הגדרת אותה בעייתית ועצבנית וכעסנית, זה רק נובע מחוסר אחריות שלך. זה כמו שאתה תגיד שהתפילין שלך ממש קשה להניח אותם, שזה מאוד מסובך להניח אותם. שכמו שתגיד שלך שבת זה בפרט מאוד קשה כי אתה מעשן. את מי זה מעניין? אז תפסיק לעשן. קשה לך, אז תתאמץ יותר. ברור להם נתן לך תיקון, נתן לך סידור, נתן לך משהו שאתה צריך לעבוד עליו קשה. בבקשה. לעלות לרגל, יש מי שעולה מירושלים, יש מי שעולה מתל אביב, יש מי שעולה מחיפה, יש מי שעולה מקריית שמונה. אתה בחרת לגור בקריית שמונה, אף אחד לא הכריח אותך. אתה יכול לעבור לגור בירושלים, יהיה לך יותר קל לעלות לרגל. אתה רוצה עכשיו שאשתך תהיה שמחה. יש דברים שאפשר לשמח אותה. יש דברים שיכולים לעזור. אם תעשה אותם, אז כבר המצב שלך ישתפר. אבל אתה רק רוצה להתלונן שהיא לא שמחה. זה לא עובד ככה. פעם אחת שאלתי את הרב ארוש, שהיה לי תקופה שהיה לי קשה מאוד לשמח את אשתי, ואני מודה לשם, השם נתן לי כוח ברזל, לא להתייאש מהדבר הזה, ותמיד לרצות לשמח אותה. ושאלתי יום אחד את הרב, אמרתי לו, כל מה שאני עושה, אני לא מצליח לשמח אותה, מה לעשות? אז הוא אמר לי, תעשה מה שאני עושה. כאילו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני הולך השם, ואני אומר לו, ריבונו של עולם, אני לא יודע לשמח את אשתי, תשמח אותה אתה. אני לא מצליח לשמח אותה, תשמח אותה אתה. לפחות, אם אתה לא מצליח לשמח אותה, תתפלל עליה שהיא תהיה שמחה. אם אין לך עצות, אם אין לך טריקים, אתה לא מצחיק, אתה לא מצליח להביא פרחים, אתה לא יודע מה, אוקיי, היא לא אוהבת פרחים, זה מעצבן אותה מה שאתה עושה, אתה נראה דביל בעיני הפס, אין בעיה, זה קורה, בהרבה בתים אתה יוצא דביל. ברור לה מוציא אותך דביל. זה טוב. זה טוב. אז לפחות תתפלל עליה בורא עולם שהיא תשמח, שיהיה לה שמחת חיים. אני חושב שלמעלה מ3 שנים מהחיים שלי, כל יום התפללתי לפחות חצי שעה על אשתי. כל יום לפחות חצי שעה. כל יום. אתה רואה שהיא מסכנה, אתה רואה שהיא סובלת, אז מה עכשיו אתה עוד מכה בפטיש, עוד את... גומר את כל החבילה הזאת, היא מצער אותה. טוב, מכאן אנחנו כבר... אפשר להרחיב את הדיבור, מה? יש לנו עוד זמן. גולשים.
מסכנות בנות ישראל, אני לא יודע מה להגיד לכם, באמת מסכנות, בנות ישראל מסכנות, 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 מאוד מסכנות, ומסכנות רק בגלל שאנחנו... בגלל שאנחנו נקבות, בגלל שאנחנו לא גברים, בגלל שאתה נקבה ואתה לא גבר, אז בגלל זה אשתך מסכנה, כי היא חיה עם אישה באותו בית, והיא רוצה לחיות עם גבר, היא רוצה לחיות עם בן אדם שיגיד לה, בואי, אני אפדה אותך, אני אעזור לך, אני אציל אותך, אני אתן לך יד, בואי אני אקח אותך. אבל הבן אדם הוא כולו רק רוצה לקבל תענוג, וזה הכל מגיע מתאהבת ניאוף, הכל הכל מגיע מתאהבת ניאוף, הכל מגיע מתאהבת נשים, מהרצון המטומטם, האידיוטי הזה, לקבל תענוג מנשים, רק מזה זה מגיע. זה עיקר החולי, זה עיקר החולי בנפש, הבן אדם רוצה לקבל תענוג מאישה, ואז הוא הופך להיות אישה. כי לפי הרצון שלך, הכל לך אחר הרצון. אם אתה רוצה לקבל תענוג מאישה, אתה הופך להיות אישה. אם אתה רוצה לקבל תענוג מבורא עולם, אתה הופך להיות גבר. ברגע שאתה רוצה לקבל תענוג מאישה, בשנייה הזאת הפכת להיות אישה ואשתך בא לה למות. ואשתך רוצה לברוח מהבית. היא לא יכולה לסבול, לא יכולה לסבול. ובפרט את המצווה, שמצוות עונה, בפרט היא לא יכולה לסבול. לא יכולה לסבול. לא יכולה לסבול את המצווה הקדושה והתורה הזאת, היא לא יכולה לסבול, היא נגאלת. למה? כי היא נמצאת עם אישה. היא לא יכולה לסבול להיות עם אישה. היא לא רוצה להיות עם אישה, היא רוצה להיות עם גבר. היא רוצה להיות עם איש, עם איש שבא לשמח אותה, שבא להחיות אותה, שבא לענג אותה, שבא לחבק אותה, שבא לכבד אותה. לקיים מצוות עונתה, הזמן שלה, בא לתת לה מהזמן שלו את הזמן שלה. בא לכבד אותה, וכשהיא רואה שזה לא קיים, אז אין לה מקום, אז אין לה זמן, אז אין לה חיים. ואם אתה תשב ותקדיש לה זמן, היא גם לא תצטרך לקבל את הזמן הזה באופן הזה. היא גם לא תצטרך לקבל ממך את תשומת הלב הגשמית הזאת באופן הזה של המצווה. אלא אתה תוכל לקיים ושימח את אשתו, ותוכלו לחיות כמו שני נערים, כמו שני חברים, כמו בחור ובחורה, כמו שני חברים, אח ואחות, חיים, חיים בריאים, חיים שמחים, הולכים, באים, קונים, עושים דברים, גדלים את הילדים ביחד, יוצאים, קניות, קיים מצוות פרו ורבו, כי זה חלק מהמצוות, וחיים חיים נורמליים, חיים שפויים. לא כל היום כרוכים אחרי הבלבולים ואחרי התאוות, היא כן רוצה, היא לא רוצה. וזה הכל דמיונות, כי זה הכל נובע מזה שאתה רוצה. למה אתה שואל את עצמך אם היא רוצה או לא רוצה? כי אתה רוצה. אם לא היית רוצה, לא היית שואל אם היא רוצה או לא רוצה. היא ודאי לא רוצה, מה יש לה איתך? מי ירצה להיות איתך בכלל? אתה כזה מגעיל. אתה כזה בן אדם מגעיל, למה שירצו להיות איתך? רק אם אתה תשבר את התאוות שלך, ואתה תתחיל להיות בן אדם, תתחיל להיות עדין נפש, תתחיל להיות רגיש, אז אוקיי, אז אפשר להבין שמישהו רוצה להיות איתך. אבל כל עוד אתה מתנהג כמו בהמה, כל עוד אתה גס רוח, אין לך דרך ארץ, אתה לא מכבד תלמידי חכמים. אתה לא מכבד תלמידי חכמים. אתה לא מכבד אנשים, אתה לא מכבד את אשתך, אז אתה מגעיל. אז אשתך נגאלת ממך. נגאלת. ואם היא לא אומרת שהיא נגאלת, זה לא אומר שהיא לא נגאלת. ואם זה קשה לשמוע, אז... תלך, תעשה עכשיו פאוז, תעשה חצי שעה, שעה התבודדות על זה, ותחזור, תשמע את זה עוד פעם מההתחלה. כי חייבים לשמוע את הדברים האלה, חייבים לדעת. חייבים לדעת. יש ספר שהרב ארוש כתב, בריתי שלום, ספר שנותן לך שכל ישר בעבודת השם, ישר, ישר והגון. איך להיות גבר? ספר בגן השלום, ידריך אותך לכבד את אשתך. כל אחד לפי הכלים שלו, לפי המידות שלו, לפי היכולות שלו, לפחות, לפחות, תתפלל על זה אם אתה לא מצליח לקיים. לפחות תתפלל עליה שהיא תהיה מסוגלת לשמוח, מסוגלת לסבול, מסוגלת לחיות, רוצה לחיות, יש לה טעם בחיים. כל עוד אתה מתנהג כמו נקבה, ואתה כל הזמן צריך עצה, וכל הזמן, לא, אני אתקשר לרב שלי, לא, אני אשאל את הרב, אני לא, אני באומן, אני אתפלל על זה. היא לא התחתנה עם אומן. היא לא התחתנה עם ראש כולל שלך. היא התחתנה איתך. היא צריכה לדעת עכשיו לקנות את החיתולים האלה, לא לקנות את החיתולים האלה, לנסוע לסבתא שלה, לא לנסוע לסבתא שלה. איפה אני אעשה שבת? איפה אני אעשה את ראש השנה? היא צריכה בעל, היא צריכה גבר. אם אתה נקבה, נקבה תסובב גבר,
אתה כולך בסיבובים, כולה עושה לה סיבובים, כל היום משגע אותה. כל היום, כן, נעשה, לא, לא נעשה, כן, נלך, לא, אי אפשר ללכת בסוף, כן, אני מגיע, לא, בסוף התעכבתי. אתה משגע אותה, אתה מוציא אותה מדעתה, כי אתה אין לך שום יציבות, אין לך שום שורשים, אתה לא מחובר. ואז היא משתגעת, היא מאבדת את השכל שלה. ואתם יכולים להיות במקומות הכי קדושים, במקומות הכי טובים, ואתה הורס לה את החיים, אתה ממרר לה את התמימות והפשיטות שלה. היא מבחינתה כבר זורמת, כבר מה שתגיד, העיקר תגיד. חלוקת היצר, רבנו אומר, נובעת אך ורק מפגם הברית, שפגם בטיפי המוח שלו, שהוציא זרע לבטלה, שהתאווה לנשים. וכל המתגאה נופל באשת איש, וזה שאתה מלא גאווה, זה מה שמוביל אותך לטיפשות הזאת. בגלל זה לכל מי שנופל לפגמי הברית בצורה הכי קשה, אחר כך הם מגיעים לצעוד במצעד הגאווה. הם מגיעים למקום הזה שהגאווה מעברת אותם עד כדי שהתאוות ניאוף כבר הופכת להיות אצלהם לכזה דבר שהם כבר נועפים ברמות שהם עוקרים את עצמם מהעולם. איזה בחור כזה מסכן ניגש פעם לרב ארוש ואמר לו שהוא... בהבנותינו הרבים, שהוא אוהב גברים, שהוא נמשך לגברים. הרב ארוש אמר לו, אתה צריך להתפלל לצאת מתאוות ניאוף. אז הוא אמר לו, בכלל אין לי תאוות ניאוף. הבחור הזה, הומוסקסואל, שאומר לרב ארוש, הוא הומוסקסואל, הוא עושה מעשים של, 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 של... אין לו חלק לעולם הבא מסכן בכלל. עוקר את עצמו מהעולם. והכל בניאוף. הרב אומר לו, אתה צריך להתפלל לצאת מתאוות ניאוף. הוא אומר לו, אני אין לי תאוות ניאוף, זה אהבה. הוא אומר לו, אני אוהב אותו, זה לא תאווה, זה אהבה. הרב שלום אומר לו, אתה צריך להתפלל שהשם יראה לך איפה אתה מונח בתאוות ניאוף. אתה צריך להתפלל, אתה אפילו לא רואה כמה אתה נועף. אתה לא מבין שזה כזה ניאוף. אתה לא מבין כמה שזה ניאוף. ובן אדם מגיע לדבר הזה מתוך הגאווה שלו. שהוא כזה גאוותן, שהוא לא מוכן לשמוע בעצה של חכמים, שהוא לא מבין. עכשיו התחתנת עם אישה, אתה צריך לכבד אותה. זה המצווה. אתה צריך לכבד אותה ושימח את אשתו. זה מצווה מדאורייתא, אתה לא פטור, לעולם לא תהיה פטור. ואתה מתגאה, לא, היא לא נחמדה, היא לא זה, היא לא אומרת, היא לא זה, היא לא נותנת, היא לא מסדרת, היא לא מנקה. הגאווה הזאת היא כל המתגאה, חוכמתו מסתלקת ממנו. אתה נהיה כסיל. אתה מאבד את העצה שלך, אתה הופך להיות נקבה, שנשים דעתם קלה, הדעת שלך הופכת להיות קלה, אתה הופך להיות כמו אישה. ואתה מאבד את כל הרצונות שלך והכיסופים לקדושה, ואתה כל הזמן רק מפחד, עובר מדבר לדבר, מפחד לפחד, לא, אני חייב ללמוד, לא, אני חייב לעשות תשובה, לא, אני חייב ללכת לבית כנסת, לא, ואז כל מה שמונע אותך, אתה כבר שונא את אשתך, היא לא נותנת לי להתפלל, היא לא נותנת לי ללמוד, ההורים שלי, ההורים שלה, ואתה סתם מדומיין. והכל נובע מהגאווה ומהעצלות של הבן אדם, שהוא לא, אני רוצה להתקרב לבורא. אתה רוצה להתקרב לבורא, תתקרב, אף אחד לא מנע אותך. הבורא נמצא בכל מקום. אז איך יש לך מניעה להתקרב לבורא אם הבורא נמצא בכל מקום? אם הבורא עכשיו נמצא איתך, אז איזה, איך, מה אתה רוצה להתקרב? להתקרב זה רק לזכור אותו. בכל דרכיך דאהו. פשוט לדעת אותו יתברך. להכיר אותו, הכוונה לזהות אותו, יתברך. איפה? בבית, בשלום בית, בצמצומים, בפרנסה, בהרחבה, בתפילות, בשמחות, בירידות, בעליות, בכל מצב. בכל דרכיך, דאהו, והוא יישר אורחותיך, והוא יישר לך את הדרך. הוא יסלול לך דרך ישרה. אתה תראה שאתה עולה על דרך המלך, אתה רואה, אתה תראה שאתה מתחיל להתעלות, שאתה מתחיל להתעדן, שאתה מתחיל להתקדש, שאתה מתחיל להתחזק. שאתה מצליח לבחור, שכבר אתה, אין לך חלוקת העצה, שאתה מצליח לדעת, שזה צריך לחגור מותניים, להיות גבר, להיות גיבור, כובש את יצרו. לא מתבלבל כל פעם שרואה את אשתו, מתבלבל כל פעם שרואה שהיא לובשת איזה בגד. משוגעים, משוגעים, מטורפים, מטורפים. המוח חולה, המוח חולה. אדם רואה בגד, מתאווה. רואה חזה, מתאווה. רואה ישבן, מתאווה. רואה שיער, מתאווה. זה חולי. מה אתה יכול להוציא מזה? מה אתה יכול להרוויח מזה? נגעת, הרחת, נשקת. מה יצא לך מזה? זה כל כך ריקני, זה כל כך תפל, זה כל כך מטומטם.
זה כל כך טיפשי, זה כל כך אידיוטי. תחשוב על זה, מה אתה עושה? אתה מתנהג כמו כלב, אתה מתנהג כמו בהמה. עז רואה איזה, הוא זהו, הוא מוכן לשבור את הגדר בשביל להגיע אליה. הוא לא רואה כלום יותר, לא מעניין אותו. ואתה רואה אישה, עכשיו יש לך תאווה להגיע אליה. זה עושה מעשה בהמה, זה הכל. אתה נותן לבהמה, לגוף שלך, לשלוט עליך, איבדת את השכל שלך כבר מזמן, את הדעת הקדושה, עכשיו אתה רק מתאווה. מה תעשה עם זה? מה תרוויח כאן? מה? תחשוב, בוא נחשוב, בוא נדבר על הדברים, בוא נקרא לילד בשמו, מה? תחזיק לה את הרגליים, תחזיק לה את הידיים, תחזיק לה את הגוף. מה יצא לך מזה? מה רווח? מה טירוף? מה שיגעון? מה חולי רוח? מה הקדחת הזאת? זה רק שיגעון, אז תודה שאתה משוגע. תודה, תעמוד לפני השם ותגיד בורא עולם, אני מטורף, אני מטורף, אני מתאווה לבני אדם, אני מתאווה. אני רוצה להיות כמו כלב, רוצה להיות כמו חזיר, רוצה להיות כמו בהמה. כמו פרה, כמו שור, כמו שיח, כמו סוס, כמו... תמחה לי בורא עולם, מתי אני ארצה להיות בן אדם? מתי אני ארצה להיות קדוש? מתי אני ארצה להיות טהור? בורא עולם, תעזור לי שיהיה לי רצונות טובים. שיהיה לי רצונות טובים. שאני ארצה אותך יתברך, שאני ארצה את התורה, שאני ארצה לעשות תשובה, שאני ארצה את הקדושה, שאני משך לטהרה ולקדושה ולמידות טובות, שאני ארצה לעבוד על המידות שלי. בן אדם שיש לו תאוות, זה בית כלא, זה עונש. והוא אונס את אשתו, והוא מכריח את אשתו, והוא כופה אותה להתנהג גם כן כמו בהמה, והוא מוריד אותה למקומות שהיא לא רוצה להיות בהם בכלל, והוא אונס אותה והוא מכריח אותה. ובן אדם שיש לו תאוות ניאוף, לא, אין מצב שהוא לא יעבור על בני הנוסה, אין מצב שלא יאנוס את אשתו. לא מדברים אונס במכות, אבל יכריח. יכריח אפילו בעדינות, בנימוס, מה זה יותר טוב? זה אין דבר יותר שפל מזה. בן אדם שמפתה בלשון שלו זה כמו נחש, אתה נחש. אתה מפתה, נחש השיא את חווה, הוא בא, פיתה אותה בדיבורים רכים, כמו פרעו, לאט לאט, ומפייס אותה. מה זה הזעמה הזאת? מה זה התומעה הזאת? מה זה הלשון הזאת מפייס? איזה בושה וחרפה שאתה כל כך נצרח לדברים שאתה מוכן לשקר בשביל זה. ולרמות, אתה כזה בעל תאווה שאתה מוכן לשקר לאשתך, לאמא של הילדים שלך. תחשוב שהילדים שלך נמצאים איתך ומסתכלים עליך, תחשוב שהרב שלך עומד ומסתכל, שבורא עולם נמצא ומסתכל, איך אתה מתנהג. תחשוב שהילדים שלך עומדים ומסתכלים, איך אתה מתנהג לאמא, איך אתה מכבד את אמא. מה זה, בושה וחרפה. זה מה שנקרא שקף העושד, שבאדם צריך להיות בפחד, באימה. בפחד השם, פחד אלוקים. איכשהו צריך להתבייש. מגלה טפח, מכסה טפחיים, מסתיר את עצמו, מתבייש. מה אני עושה פה? צועק לשם, בקירות ליבו. תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי. אם היא צריכה, רק שיהיה לה נחת, שיהיה לה שמחה, רק בשבילה, רק בשביל השם. מה אני שייך לזה? בורא עולם, תן לי רצונות טובים, תן לי כיסופים טובים. מתאווה ומספר לעצמו סיפורים כאילו הוא מקיים איזה מצוות. איזה מצוות? איזה מצוות? חולי רוח, חולי נפש. מחלת נפש הקשה ביותר שיש בדור הזה זה תאוות ניאוף. וכל המתגאה נופל באשת איש. הרב ברלנד פירש את זה, הסביר שכך זה קבלה בחסידות ברסלב, שנופל באשתו. הכוונה הוא מתגאה, הוא מקבל תאווה לאשתו. מתאווה אליה. אין שום יותר לתאווה הזאת. אין יותר לתאווה הזאת. לא בקשרות, לא בתארה, לא לרצונה. אתה יש לך תאווה, אתה צריך לעשות תשובה. תאווה יבקש נפרד. מי שיש לו תאווה הוא נפרד מהשם. ברגע שיש לך תאווה, אתה כבר פרוד מהשם. אתה כבר מנותק מחי החיים. שכל כוספי וכל רצוני רק להידבק אליך יתברך. רק לזכור את השם בכל מקום. את השם אלוקיך תראה. את מצוותיו שמור. רק להיות ירא שמיים, רועד, זוחל מפחד השם.
לא מעיז לחטוא בחיים. איזה בושה, איזה בושה, איזה בושה. גם לא נעים לדבר, אבל אנשים לא יודעים כלום, כל אחד. יאללה, משלים. פחד. פחד אימים, פחד אימים. פחד אימים. זהו. צריך מדי פעם לעשות רענון למוחין ולהתיישר. ורק על ידי תפילה אפשר לצאת מהתאוות האלה. שום כוחי ועוצם ידי. לא לדבר מזה עם אנשים ולא להגיד לאשתי, תקשיבי, מעכשיו, אני זהו, אני הבנתי, אני פורש, אני זה, אני צריך להתקדש. הכי עזוי בעולם, הכי גרוע, הכי דפוק בעולם. הכי טעות, הכי טיפשות בעולם. עם אשתך אתה צריך תמיד להגיד לה, זה הכל מאהבה, אני אוהב אותך, את האהבה שלי, את החיים שלי. כל פעם שאתה מרגיש שאשתך רוצה להיות איתך, אתה צריך להיות איתה באהבה, לאהוב אותה, לחבק אותה. היא לא צריכה את כל מה שאתה צריך, שאתה מדומיין, שאתה חושב שהיא צריכה. היא צריכה שיאהבו אותה. אם אתה מחבק אותה דקה אחת, היא כבר שמחה. היא לא צריכה את כל השגעונות, כל ההזיות והדמיונות שאתה מפתח לעצמך, שהיא חייבת ושהיא צריכה. זה אתה החולה, זה אתה בעל תאווה. היא לא צריכה את כל הדמיונות האלה. היא רוצה להרגיש שחושבים עליה, שאוהבים אותה, תחבק אותה, תן לה יד, תן לה נשיקה, תגיד לה, אני אוהב אותך. זהו, תלכו לישון. היא לא צריכה כלום ממך. בטח שלא תתנהג כמו בהמה. בטח שלא תתנהג כמו בהמה על חשבונה. צריכה אהבה. אהבה זה דבר רוחני, צריכה כבוד. בוא נקווה, איך הרב שלום פעם אמר, אני מוסר את השיעור הזה כדי שתלמיד אחד מתוך 150 תלמידים שיושבים פה אולי עוד 10 שנים יתעורר ויעשה משהו עם השיעור הזה. בוא נקווה שמישהו ייכנסו דברים בליבו ויזכה לעשות מהם איזושהי תועלת, שנזכה. תודה רבה, חזק וברוך.